המרוץ. אני נמצא בצומת הדרכים של ישראל העולם, נמל התעופה בן גוריון. מכאן ניתן להגיע לכל נקודה על פני כדור הארץ. מקו הזינוק הזה יצאו לדרך 10 צוותים, למרוץ עולמי על 1,000,000 שקלים. 10 הזוגות כבר נמצאים בדרך לכאן. הם החליטו לעצור את חיי היום-יום, להתנתק מהמשפחה והעבודה ולהצטרף למרוץ יחיד מסוגו. מרוץ של 50,000 קילומטרים, מרוץ מסביב לעולם. אל המרוץ הם יצאו בלי טלפונים ניידים, בלי מחשבים אישיים, וכל כספם וכרטיסי האשראי נלקחו מהם. אין להם מושג לאן הם נוסעים ומה מצפה להם בדרך. מקורות הכוח היחידים שלהם במסע סביב העולם יהיו שכלם, תושייתם, ויותר מכל, בן זוגם למרוץ. 10 הצוותים הם לירן וילנה, חברות ומלכות יופי לשעבר. אני ואלנה חברות לכתר, קודם כל. שנינו באנו ממשפחת מלכות היופי. מלכת היופי לשנת 2005, ילנה רל. זכיתי בתואר מלכת היופי לשנת 2007. לירן כהנר. היא צברית. אני עולה חדשה כביכול. אני יודעת אולי משהו יותר טוב על מדינות אחרות, ולירן יודעת יותר טוב את המנטליות הישראלית. אני חושבת שאנחנו פשוט חובבות תחרויות סדרתיות. התחרנו מול בנות ממאות מדינות. ואם עברנו את זה בהצלחה וניצחנו, אז מה זה המרוץ המעניין בשבילנו? שי וגיא, שותפים ויזמים עסקיים. הכרנו לפני 5 שנים בלימודים בבינתחומי בהרצליה. לפני 2 התחלנו את הניסיון העסקי המשותף, עד היום יש לנו 2 עסקים משותפים. אני מאמין בלהיות מספר 1 כל מה שאתה עושה, בכל תחומי החיים. אתה מתחיל משהו, תגמור אותו עד הסוף. אם במרוץ יהיו צוות של בחורות שאי אפשר יהיה לעמוד בפניהם, ואי אפשר לדעת לאן זה יוביל. אני רווק, ואני רוצה למצוא מישהי מעניינת. אנחנו שונים בטעם שלנו, של בנות. אני אוהב אוהות רזות. גיא אוהב אותן קצת אחרות. תום וגיל, בת ואביה החורג. אני אביה השני של תום, אני בן זוגה של אמא של תום. אנחנו גרים המון זמן באותו בית. אני לא ממש מכירה אותו ברמה עמוקה. אני רוצה להכיר אותו יותר טוב. זה שאני לא האבא הטבעי שלה, קצת מרחיק, ואני חושב שזאת הזדמנות מצוינת לראות איך אנחנו נסתדר ביחד בתקופה הקרובה. אני קוראת לגיל פיצי. אני מקבל את זה באהבה. בגלל הפער גילאים, זה דווקא יכול ביחד ליצור הרבה יותר כוח והרבה יותר הצלחה. בהצלחה פיץ. יעל ואליאנה, יבואנית ומעצבת אופנה, העוסקות בהלבשת נשים. יעל ואני חברות מזה 18 שנה, הכרנו בבית ספר לעיצוב אופנה, ומאז לא נפרדות, באש ובמים, חברות אמיתית. אליאנה ואני זה תלמה ולואיז של המרוץ הזה. 2 מרוקאיות. עם סטיל כזה קצר. עם סטיל לא ממש ארוך. וכל ההשתכנזות. יש לנו יתרון על זוגות אחרים, מכיוון שאנחנו 2 נשים מאוד מאוד חזקות, 2 רוטוויילריות, שלא יוותרו על שום דבר בשביל להגיע למטרה. כדאי לכם להתעסק איתנו. אלן וענבל, רופא וברמנית, אקסים, השומרים על קשר. הקשר הטוב התחיל, אני חושבת, אחרי שנפרדנו. ממש ככה. כן, באמת. כאילו, אחרי שנפרדנו, נתנו כמו זוג. היחסים שלנו זה ממש כמו שמן ומים. זה קושי בלשלב דברים, אבל זה מה שמושך אותנו בפנים, זה הקושי הזה, זה המאבק. אקסים. אקסים. אפשר לקרוא לזה אקסים. ברור שכל אמא הייתה רוצה חתן כזה. רופא, חתיך, אמריקאי, חכם, נגר, יודע איטלקית. נראה פאקינג מצוין. אמא שלי באופן אישי, אם אתה יכולה להתחתן איתו גם. למה אנחנו לא ביחד? כרגע זה לא מסתדר. אני האחרונה שתגיד לך מה יהיה. או שזה יחזק את המערכת יחסים שלנו, או שזה יהרוס את זה. הדס וענבל, סטודנטית וסוכנת נדל"ן. אנחנו זוג הבלונדיניות, פייטריות, שבאנו להראות לכולם שבלונדיניות נהנות יותר. והן נהנות.
היתרון שלנו בפני זוגות אחרים זה שאנחנו נראות לא מזיקות ולא מאיימות. סבבה? סבבה. וככה אנחנו יכולות לפלס את הדרך שלנו למעלה. ואנחנו לא בוחלות באמצעים, וגם להשתמש במראה שלנו, לא עשה אף פעם רע. So watch it. Oh yeah. תהיה לנו יותר קל להתחבר לצוותים שמורכבים מגברים, ולא מנשים דווקא. כי לנשים יש נטייה להיות קצת ביץ', וגברים אוהבים בלונדיניות. אשר ומאור, חברי ילדות וסטודנטים במכללת אשקלון. אני אשר, אני תחרותי אך חברותי, אשדודי, פיור 100%, וגם גרוזיני 100%. זה חברי הטוב מאור. אם אני נוגע לפה, הוא קופץ, אתה רואה? פה. מערכת יחסים דינמית, אפשר לקרוא לזה. רבים, משלימים, רבים, מתווכחים, משלימים שוב. לא מסכימים על כמעט כלום, אבל מסכימים על הכל בסופו של דבר. אתה מכוון לעונתה תחנה עם בן אדם, ואתה מוצא איתו את השפה המשותפת, זה הכוח האמיתי שלך. בוא נגיד שאנחנו משאירים חותם איפה שאנחנו הולכים. יודעים שהיינו שם. תגיד להם מה המטרה האמיתית שלנו במשחק הזה, תגיד להם, זהו, עזוב, בוא נגיד להם. האמת שאנחנו רוצים לאסוף כמה שיותר מגבות. מיכל ורן, מנכ"ל ואשת הייטק, נשואים עם 3 ילדים. אנחנו הורים שעובדים ומגדלים את הילדים, מתנהלים ככה עם חיי היום-יום הלא פשוטים לפעמים. לנו לא רק שחשוב לנצח, אנחנו לא מוכנים להפסיד. רן חייב להיות בשליטה בכל דבר, בכל תחום. קשה לי לשחרר. מרגישים את זה הקולגות שלי בצבא, והעובדים שלי בעבודה, ולצערי מרגישה את זה גם אשתי. נכון, הוא חייב להסכים על הצבע של המפה בשולחן בסלון. ואני לא מסכים בדרך כלל. אני הכי התגעגע לילדים המקסימים שלי שנשארו בבית. הילדים זה טריוויאלי והם יחכו לי, אבל אני מאוד חסר לי עבודה, מאוד חסר לדעת מה קורה. משגע אותי שאני לא רואה אימיילים כל הזמן, זה פשוט מוציא אותי מדעתי. חנה ומרגלית, קיבוצניקיות בקבוצת הצועדות של עמק הירדן. אני מרגלית, אני המצעידה והמפקדת של קבוצת הצועדות המהוללת של בנות עמק הירדן. ראיתי את הכנרת זוהרת בטורקיז וגל סגול כהגיח מרגלית ואני שתינו קיבוצניקיות מעמק הירדן, מקום שאנחנו הכי אוהבות. אנחנו אלה שמביאות את המורל, ואלה שמביאות את רוח של ארץ ישראל היפה. צ'יקי צ'יקי צ'יק! היי היי היי! צ'יקי צ'יקי צ'יק צ'יק! היי היי היי! אנחנו מכירות 30 שנה אחת את השנייה, והבר מצוות של הילדים שלי, מרגלית תמיד כתבה את הברכות, ותמיד עלתה וברכה. אני כותבת בחרוזי. אני רוצה להוכיח שגם נשים בגילנו יש מספיק את הדרייב לעשות דברים מחוץ למסגרת. אני מרגישה שאנחנו מוכנות לאתגר הזה בצורה יוצאת מן הכלל. אחרי שצעדנו בצעדת הולנד ב-165 קילומטר, שום דבר לא יעמוד לפנינו. ואני מאחלת לנו בהצלחה, מרגלית. מאיה ועמיחי, בני זוג השוקלים להינשא. אני לא כל כך בעד מוסד הנישואים. והיא כן. ואני כן, אם הוא רוצה ילדים, אנחנו צריכים להתחתן. המוטו חיה ותן לחיות זה משהו שדי מנחה אותי בחיים. אני משתדל לא להפריע לאף אחד בחיים ושלא יפריעו לי. אני מרגישה שלפעמים הוא לא מבין אותי. כשאנחנו רבים, הוא מאוד הגיוני, ואני יותר באה מהרגשות. אני חושבת שאנחנו קצת דומים לאנג'לינה ג'ולי וברד פיט. אולי קצת מיסטר ומיסס סמית. המרוץ יעשה מבחן ליחסים בינינו. make it or break it. בסוף המרוץ, אחרי שננצח, עמיחי יישב ככה, לא רגע, ויגיד, will you marry me? האם יצליחו הזוגות לעמוד בלחץ של מרוץ משותף לאורך 50,000 קילומטרים? האם הקשיים של המרוץ יעמיקו את הקשר ביניהם, או להפך, יהפכו את בני הזוג לאויבים? מי ישלב נכון בין שכל, כוח ועבודת צוות, ויזכה ב1,000,000 שקלים? את כל התשובות נקבל במסע ראשון מסוגו, מרוץ טלוויזיוני שכמוהו לא היה.
10 צוותים, 1,000,000 שקלים ועולם אחד. אז בואו נצא להרפתקה בלתי נשכחת ברחבי הגלובוס. בואו נצא למרוץ למיליון.